יו, מה קורה צופים? כאן עידן, והיום בסרטון הראשון שלנו בוואט הדק, סרטון הגיימינג הראשון שלנו. היום שחף יראה לכם איך עושים מודים שבאמת פועלים לגריז מוד. אז שחף, אליך. אז כן צופים, מה שעידן אמר זה לא נכון, סתם, כן, זה נכון. אז האמת שזה לא נכון אם רושמים על זה. אמרתי בטעות איך עושים מודים. אז לא, אז איך מורידים מודים? אף אחד לא עושה מודים, זה לא טוב לעשות מודים. עושים מודים, ככה יש מודים בסטים, ככה יש מודים, כן. כי מישהו עושה אותם. אבל איך עושים אותם? אוקיי, הבנתי, אוקיי, כן, נתתי להם של שחף. אל תתייחסו למה שאמרנו כרגע. אוקיי, אז פעם היה לי ערוץ ועשיתי כבר סרטון כזה. הבעיה היא שבסרטון הזה הוא היה טוב, אבל לא הסברתי מספיק. אז החלטתי, היי, אני רוצה לעשות סדרה על מודים לגריז מוד. אני לא יכול לעשות את זה בלי להראות לכם קודם כל איך מורידים מודים לגריז מוד. אז בבקשה, בואו נתחיל. דבר ראשון, אתם צריכים לקנות את המשחק שנקרא גריז מוד. מי שלא מכיר, אני אתן לכם לינק בדיסקריפשן לקנייה שלו. הוא עולה $10 כרגע בסטים. אוקיי, רק בקצרה נראה לכם מורידים אותו. מורידים סטים, לוחצים על סטור, אני אתן לכם גם קישור להורדה של הסטים. רושמים גריז וזה מופיע. אבל נדמה לי שכבר מישהו עד הסרטון הזה ברור לו, כי מן הסתם חיפשתם איך להוריד מודים. אז אחרי שקניתם את גריז מוד והורדתם את סטים, אתם צריכים להיכנס ללייבררי. בלייבררי, לי יש עוד הרבה משחקים, אתם צריכים לחפש את גריז מוד. אוקיי? שימו לב רק שגריז מוד סגור. לוחצים על גריז מוד, הולכים ל-Browse the Workshop. פה יופיע הדף בית של הוורקשופ שממנו מורידים את המודים. עכשיו אתם רואים, יש פה המון מודים, יותר מדי. בגלל זה אני אעשה לכם סדרה על מודים לגריז מוד. בסדרה הזאת אני אראה לכם איזה מודים טובים יש שעובדים. עכשיו אני אראה לכם כבר איך מורידים אותם. אוקיי, אז לא יודע, נבחר משהו, אתם יכולים לבחור ללחוץ על זה, אבל אתם לא צריכים ללמוד איך לחפש, פשוט תצטרכם להיכנס למודים שאני אתן לכם בסדרה, פשוט תורידו אותם. אחרי שבחרתם מוד, במקרה הזה זה פלייר מודל של הליקופטר. וואו, זה נראה מעולה. הדבר הבא שאתם צריכים לעשות זה, מה שיופיע לכם פה למטה זה סובסקרייב. כמו שעושים סובסקרייב לערוץ שלי, כן, כמו שאתם צריכים לעשות לערוץ שלי סובסקרייב, ויהיה לכם פלוס. אתם לוחצים על זה, ואז גם נכנסים ליוטיוב ולוחצים על אצלי. אחרת זה לא יעבוד לכם, סתם זה יעבוד לכם. אחרי שהחלטתם סובסקרייב, בעצם המוד יורד. זה לוקח כמה שניות למוד לרדת, וזהו, ויש לכם את המוד. הרבה אתם צריכים לעשות זה לפתוח את הגריז מוד, להיכנס, תלוי באיזה מוד או איזה מוד הורדתם. אם הורדתם פלייר מודל, כמו שעכשיו הורדתי, אתם צריכים לפתוח את הזה של הסקינים. אם הורדתם רובה, אתם צריכים להיכנס לוופנס. והמוד פשוט יעבוד. אוקיי? אבל העניין הוא שלא כל מוד עובד. ואלה מודים, איזה מודים יעברו, אתם תראו בפרק הבא. יאללה ביי. אוקיי, אז שקט. אז אחרי שהורדנו את המוד, אני לא הספקתי לצלם את זה, צריך להיות רשום פה למטה extracting mod. מה אתם עושים? אתם עושים start new game, בוחרים הפ... אוקיי, הולכים, במקרה הזה הורדתי פלייר מודל, אז לוחצים C ארוך, הולכים לפלייר מודל, והנה הוא. פלייר מודל הזה. רק יוכיח לכם שזה עובד. אני אהרוג את עצמי רגע. עכשיו, הנה אני אשים פיסטס. Opens other. הנה, בבקשה. כמו... כן, תתפלא. אז לא כל מוד הוא כמובן יהיה ב-C ופלייר מודל, כי זה תלוי איזה מוד הם מורידים. יש מודים שנמצאים למשל בוופנס ו-NPCs, אבל כן רק רציתי להראות לכם שזה עובד ואני לא משקר. אז אני מקווה שנהנתם, ואני אראה אתכם בפרק הבא. אל תשכחו לתת לייק וסאב, ואני מאמין שתוך ככה יומיים כבר יעלה סרטון ראשון על המודים של גריז מוד, ואני אתחיל במודים של רובים, כי יש לי יותר מדי כאלה. אז יאללה ביי.